יש סיפור מסופר מאפלבן שהייתה אי פעם לקפצן זקן בת אחת ויחידה יפהפייה הוא רצה שתתחתן בלי נידוניה נערה ממש עושה לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר תוספת לאוצר קונה דהלה הם הלכו והתחתנו למרות הכל כי ידעו שהעולם יפה גדול ועל הר גבוה הם בנו ביתם וחיו מאושרים יחווה וישם צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר כנהדר נערה ממש עוצר לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר יום אחד ביתו של הזקן נשרף נשרפו האוצרות שהוא אסף ועל דלת בית הזוג האיש הקיש אבל החתן אמר שם אל האיש נערה ממש עוצר לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר קונה תוספת לאוצר כנהדר נערה ממש עוצר לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר כנהדר נערה ממש עוצר לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר כנהדר נערה ממש עוצר לא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר כנהדר